הוא נולד בעיר יזד שבאיראן בשנת 1945 לשמואל וגוהר, אך בכור למשפחה בת 10 נפשות. כשהיה בן 5 עלתה המשפחה ארצה ונשלחה למעברת קסטינה, לימים קריית מלאכי. את שנות לימודיו העביר בכפר הנוער בן שמן ובבית הספר התיכון בבאר טוביה. הוא היה לסטודנט הראשון מקריית מלאכי ואף נבחר בשנת 69 ליושב ראש תא הסטודנטים של גחל באוניברסיטה העברית בירושלים. בזמן לימודיו העז לקרוא תיגר על המנהיגות הוותיקה בקריית מלאכי ונבחר בגיל 24 לראש המועצה הצעיר ביותר במדינה. בשנת 77 היה הראשון מבין ראשי ערי הפיתוח אשר נבחר לכנסת. במלאת לו 38 היה לשר הצעיר ביותר מאז קום המדינה, שר העבודה והרווחה. מאז מילא שורה ארוכה של תפקידים, ביניהם שר התחבורה, יושב ראש סיעת הליכוד בכנסת, סגן ראש הממשלה, שר התיירות והשר הממונה על המגזר הערבי. אני משה קצב. באוגוסט 2000 נבחר לתפקיד נשיאה השמיני של מדינת ישראל. הוא נשוי לגילה, אב לאריאל, דגנית, נועם, בועז וישראל, וסב לדניאל ורוני. חג שמח. במרכזה של תוכנית הדרן הערב, סיפור שאילו היה מתרחש בארצות הברית, היה בוודאי מוכתר כעוד ניצחון של החלום האמריקאי, שביסודו כל ילד, ולא חשוב איפה הוא נולד באמריקה, יכול להגיע למשרה הרמה של נשיא ארצות הברית. הילד בסיפור שלנו נולד במדינה מוסלמית, הוא החל את חייו באוהל במעברה, והיום הוא האזרח מספר אחת של מדינת ישראל. גבירותיי ורבותיי, אני מבקש להזמין את נשיא המדינה, מר משה קצב. קצב, מה שלומך? הנוכחים פה מרגשים אותי. רואה את כל מי שעבר איתי את כל תחנות חיי. מהעלייה לארץ, שאני זוכר היטב, ועד לבחירה לכהונה הרמה. נולדת בעיר יזד והמשפחה עברה לטהרן כשהיית בן שנה. ואני רוצה שתנסה להיזכר אולי בזיכרון הדומיננטי שלך מהתקופה ההיא. אני זוכר בטהרן את בית הספר של רשת אליאנס, קורש, שאבי עבד בו כשרת, אבי ז"ל. גרנו בבית הספר. אמי ניסתה לדחוף אותי מאוד ללמוד שם, כשהייתי בן 3-4. זוכר את הנסיעה של השח הפרסי ברחובות טהרן, נדמה לי היה מסע ההכתרה שלו לכהונת המלך ונישואיו. ובוודאי שאני זוכר את ההרפתקאות שהיו בתוך בית הספר, עם תלמידים, עם ילדים, ברחובות טהרן, ואת העלייה לארץ. אמך, גוהר, נמצאת כאן. ערב טוב. אני מבין שבעצם כולם אמרו לכם, אל תיסעו לישראל. תמיד היה מתפעלל, אז היה יהיה איזה יום שאנחנו גם נגיע בארץ ישראל. אז באו כל החברים ואנשים, לא כדאי לכם שם אחרי מלחמה, אין אוכל, אין בית, זה מאוד קשה, לא כדאי לכם, תחכו כמה שנים. אמרתי, אני לא רוצה בית, לא רוצה וילה, רוצה כלום, רק יהיה לי כוס מים, בחתיך הלחם יבש, רק יהיה בארץ ישראל, זה מספיק לי. לפני שבועיים טלפנתי לנשיא צרפת ז'אק שירק כדי להודות לו על הביקור המפואר, הממלכתי שערכתי שם. הוא ביקש ממני למסור דש לאימי. בארוחת הערב הממלכתית שהוא ערך בארמון אליזה, סיפר לי שהוא מעריץ את העם היהודי, את הקהילה היהודית. סיפרתי לו שכשעלינו לארץ,
עמדו בפני הוריי כמה וכמה אפשרויות, היכן לגור. לא עניין אותם בית שעשוי מצריף או מאוהל או בנייה קשה, יש עבודה, אין עבודה. המשאלה האחת והיחידה שלי מי הייתה, בלבד שיהיה בית ספר שם. סיפרתי לו את זה, הוא אומר, לכן אני מעריץ את העם היהודי. אני רוצה ברשותך להזמין את האומן הראשון, שהוא, או למעשה היא, כמוך, גדלה בטהרן. אתה מכיר אותה, ואתה גם אוהב אותה, וקוראים לה ריטה. בבקשה. ריטה, שלום. ערב טוב. ערב טוב. את בהרבה מאוד רעיונות איתך, שדיברו על הביוגרפיה שלך, דיברת על הבית, המסורת, הלב החם, הפרסי. אני חושבת שזה בכלל הבסיס של כל הדבר הזה, המשפחה, הילדים, האימא שהיא מאוד חזקה, השירה, אני חושבת שיש גם בפרסים, בכלל במקור, איזשהו משהו עצוב כזה, איזשהו מין מקור של עצב, נכון? שריטה תדבר על משהו עצוב. משהו כזה שבא ככה מבפנים כזה, מאוד, מאוד חזק. מה בנוגע לאוכל? תשמע, כשאימא שלי הייתה עושה ביום שישי ככה מאחר הצהריים את כל המאכלים, אתה היית שומע את הדפיקות ככה בדלת של כל השכנים, מה בישלת היום, מה בישלת? אז תמיד זה היה ככה צלחת לשכנה הזו וצלחת לשכנה הזו. האוכל, העניין הזה, אתה יודע, אני עד עכשיו, כשאני אוכלת אצל אימא שלי, זה תמיד יש את ה... אני גם לימדתי את משי ואת החברות שלה. אני לא אוהבת את הכפות והמזלגות, זה לקחת את האורז ולעשות לו כזה וככה. אין, אני לא יכולה לוותר על זה, כי לאצבעות, לאכול עם, עם האצבע, את האורז, ככה, יש לזה טעם אחר לחלוטין מאשר מזלג וסכין וזה. ראשית גילה שהיא במוצא אשכנזי, מבשלת כל אל שבת מאכלים פרסים. יפה. לא גפילטע פיש ו... לא, מאכלים פרסים. וכמובן שכל יום שישי בצהריים אני משתדל לבקר אצל אימא על ארוחת צהריים. ריטה, כאמור, את עוד מעט תעלי פה לשיר. ובינתיים אני רוצה לפנות אליך, מנשה אמיר, איש קול ישראל, מחלקה פרסית, מנהל תוכניות של המחלקה הפרסית בקול ישראל. אתה בעצם משוחח עם איראן בתוכניות שלך. אנחנו הזמנו את הנשיא להתארח אצלנו, ופתחנו את קווי הטלפון לאיראן, וביקשנו שמאזינים מרחבי המדינה יתקשרו. והתקשרו כמה מאזינים מיזד ושוחחו עם הנשיא. ולמעשה כל פעם שיש שיחה מאיראן, הם מתגאים בזה שנשיא מדינת ישראל הוא ממוצא איראני, ששר הביטחון הישראלי הוא מאיראן, שריטה היא פרסייה, היא מאוד אהודה באיראן, וכל פעם שאנחנו משדרים את השירים שלה, יש פניות ותגובות. אז אנחנו מבקשים עכשיו לדבר עם תושב יזד, דוקטור יזדי. כן. והוא פסיכולוג. הלו? ואיתו אתה כבר שוחחת. אתה מוזמן לדבר איתו, הוא על קו הטלפון. כן. הלו? דוקטור יזדי. הלו? בקיצור את מוכנה? הוא רופא פסיכולוג, פסיכיאטר בעצם, שכשהוא שמע את הנשיא מדבר בשידורים בפרסית, מאוד מאוד התלהב. הוא שלח דרך מדינה אירופאית אלבום תמונות לנשיא מדינת ישראל, ולא רק זה, אלא שלח עוגיות מיוחדות של יזד. אני... אז תשאל אותו אם העוגיות האלה קשרות. אריה דוקטור יזדי, אין שיריניהי כפר אסטודית כושר הסטיוניס. אריה אמיר, این خیلی مهتون عرض بکنم که کاشر دیه وجود نداره این گوزفند های بیچاره ما از چیزی نما خوره اصلا چربی نداره که کسی به خوردن کره نمیده و مرشه تیو بتوخیم شزه کن کاشر זה לא נאפה עם שומן חי,
אלא בכלל באיראן יש כל כך מעט בשר היום, שזה נאפה בשומן צמחי והנשיא יכול לטעום ממנו. מה זה עושה לך לדבר עם איש שיושב עכשיו באיראן של האייתולות, ואומר, אני מתגאה ביחד עם העם האיראני שנשיא מדינת ישראל הוא יליד יזד? ראשית, אל תשלי את עצמך, אני לא דובר פרסית. אני מסוגל לדבר שפה פשוטה, אבל כמובן לא את השפה העשירה של דוקטור יזדי, כפי שהוא דיבר כאן. אני בהחלט גאה בכך שרבים באיראן שמחים על הבחירה שלי. זה מהווה את הייחוד של מדינת ישראל, הארץ שקולטת עלייה, מורכבת ממהגרים, עולים מרחבי תבל, וכל אחד מאיתנו קשור בשלב זה או אחר מעברו עם ארץ שבה נולד או שאבותיו נולדו. אז בואו נתענג בינתיים על התרבות הפרסית, וזה בעזרתך, ריטה. מה את הולכת לשיר? אני החלטתי לשיר שיר שאימא שלי שרה בבית, ועושה את הדבר, אני לא יודעת לעשות את זה, היא עושה את הדבר. אמא תלווה אותך. תעשי ככה, שנייה. נהדר. והחלטתי לשיר לך בפרסית. וזהו. איזה שיר זה? גולסנגה. بگم از دل تنگم مثل آفتاب برگردم نتابی سردم و بیرنگم Thank you.
גואה, בשנת 51 אתם מגיעים למעברה, פקיד העלייה לא מרוצה מהשם של הבן שלך הגדול. כן. היה קוראים לו משאלה, באיראן קוראים לו משאלה. אז באנו פה והלכו, שאלו מה שלומך, הוא אמר משאלה. אז אמרו לו משאלה. היו ככה נשאל משהו. אתה היית מרוצה מהשינוי של השם הזה? כן. אתה? כן, ודאי. יש לא שאל אותי, אבל עד היום היא קוראת לי משאלה. תגיד, מר קצב, מה אתה זוכר מהמסע שלך ארצה, מאיראן? העלייה למטוס, הבקשה של אבי לומר שמע ישראל, עם תחילת ההמראה, הנחיתה. לימים סיפרו לי שעם הנחיתה ריססו את הראש שלי גם כן בדידיטי. שזה אחת החוויות הטראומטיות של העליות של שנות ה-50? אני לא חושב, אני לא מקבל, אבל זו המציאות שהייתה אז, כן. והנסיעה למעברת קסטינה, מעברת אוהלים, תוך מסעית. הגענו בשעת לילה מאוחרת, היינו צריכים, אני הייתי בן 5, אבל הם היו צריכים לבד להרכיב את האוהל, להעמיד אותו, לפנות את השטח, לנקות אותו, שטח קוצי, גם מאוד מלוכלך. ושכנים, דיירים אחרים שהיו באוהל ושזיהו אותם מהחיים המשותפים באיראן, באו סייעו להם להקים את האוהל. וחיינו באוהל שנתיים. בזמן השיטפונות פונתה המעברה? בחורף הקשה של 51 פונו הילדים, עברו מאוהל לאוהל, כי השיטפונות של 51 מוטטו את האוהלים. והילדים פוזרו במושבים בסביבה. ריכזו אותנו, פתאום נעלמנו, ההורים לא ידעו אפילו איפה הבן נעלם. ריכזו אותנו בתוך מסעית, והתמזל מזלי והגעתי לכפר בילו. הילדים האחרים הלכו למושבים, באר טוביה, כפר ורו, בסביבה, לכל מושבי הסביבה. ואני הרחק, בן 5, הייתי, נדמה לי, הילד הקטן ביותר בתוך אותה מסעית. רענן, ההורים שלך בעצם קלטו אותו. נכון. חורף 51 גשום מאוד. משה היה באמת ילד קטן. הלך לגן. לא ככה רצה לאכול את המאכלים שלנו. זה לא פלא כשרואים את המאכלים האלה. אחרי כמה ימים הגיע אבא, הגיע הראשון, עם חלווה ומאכלים. ההורים עברו ממושב למושב, מבית לבית, לחפש את הילד הבכור שלהם, שנעלם להם. לקח להם ימים אחדים עד שהצליחו לאתר אותי בכפר בילו. אני זוכר ארוחת צהריים חמה, יורד גשם בחוץ. אני יושב בתוך הבית החם של משפחת שרייר, אוכל ארוחת טעימה, מנה חמה, מרק בשר, אני זוכר את זה היטב. בחלון פתאום אני מבחין שאבי הגיע. כמובן שרצתי אליו, הוא הביא לי חלווה. עזבתי את האוכל הטעים של משפחת שרייר, ישבנו בחוץ, על המדרגות, משום מה נהניתי מאכל והרבה יותר מהארוחה הבשרית. את סיפור העלייה שלך אנחנו נחתום בשיר שכתב אלי מוהר ללחן רמבטיקו יווני, שיר השיירה עם כל העליות. מיקי גבריאלו, בבקשה. ענק. שונות רבות מספור דיברנו וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו ומקומות רבים מאוד עזבנו ורק מקום אחד רצינו ואהבנו ומקומות רבים מאוד עזבנו ואל הארץ, אל הארץ באנו שחץ שיירה מן המאה שעברה רחוקים כבר היום
יוצאים עיקרים וחלוצים שעמלו עבדו בפרך בלי לראות את סוף הדרך ועכשיו עוברים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זהי הרפתקת חיינו ביצות ואל הישימון הלכנו ביצות הרב מרוסיה ופולניה הדלקנו אור גם בדימונה גם בדגניה ביצות הרב מרוסיה ופולניה הדלקנו אור גם בדימונה קושי והצער אבל יש על מה לסמוח יש עוד אומץ יש עוד כוח ונמשכת שיירה מן המאה שעברה רחוקים כבר היוצאים עיקרים וחלוצים שעמלו עבדו בפרך בלי לראות את סוף הדרך עכשיו עוברים אנחנו, לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי מתקת חיינו! רבקה גובר, עם הבנים, הייתה דמות נערצת עליך. אתה אמרת עליה פעם, אחת מיחידות סגולה עלי אדמות שנבראו בצלם, מעין מלאך שהגיע אליי מתוך האפלה. רבקה גובר, גם בעלה מרדכי גובר, זיכרונם לברכה, היו מהדמויות ההירואיות, אחת הדמויות הנפלאות בתולדות מדינת ישראל, ואני חושב גם בחיי העם היהודי. שני הבנים שלהם נפלו מלחמת השחרור, כאשר הבן השני, כאשר נודע לו שאחיו נפל, צבי ואפריים גובר, אז האח השני החליט ללכת לאותו אזור קרבות שאחיו נפל, והוא נפל זמן קצר לאחר מכן. רבקה ומרדכי גובר הקימו את קריית מלאכי. היא הייתה מנהלת בית הספר הראשונה, היא הוליכה אותי. לכיתה א', מצא אותי משוטט, משחק בין האוהלים, ושאלה אותי אם אני רוצה ללמוד, ושוב נעלמתי לכמה שעות, הפעם לכיתה א', בבית ספר האחים בקריית מלאכי, על שם בניה של רבקה ומרדכי גובר. אז בוא נזכר ביחד מרבקה וגובר, בבקשה. כל פעם שנתתי לילדים שיעור, התפללתי בליבי, שלא להיות מורכבת ולא להיות בנאלית. ושיהיה לי כל הפשטות הדרושה כדי להגיע לליבם. דבר אחד ברור, לא היה כאן מישהו שהיה רעב לספר. כיוון שאצלי היה חוק שאפשר לגדל ילדים טובים בלי נעליים, אבל אי אפשר לגדל בלי ספרים. ישעיהו ולאה, שלום. שלום. מי האנשים האלה? לאה הייתה המחנכת שלי בכיתה א', ב', וישעיהו רוזנבלום, לאחר רבקה גובר, שיבדלו לחיים ארוכים, קיבל על עצמו את ניהול בית הספר. רבקה גובר סיימה את הניהול תוך שנה, שנתיים, והם ליוו את קריית מלאכי ואת מעברת קסטינה בתקופה הקשה. אני מבין שכשנציג משרד החינוך הגיע לבית הספר שלכם, הוא התפלא איך הילדים מאיראן, מעיראק, ממרוקו, מדברים במבטא הונגרי. אלא שהייתה להם שמיעה מוזיקלית, תפסו מהר, כך שחלק באמת מהתלמידים דיברו במבטא הונגרי. הם הפסיקו, אני לא. אני מבין
הוא היה במקהלת בית הספר, אבל לא הצליח בזה במיוחד. כן, זה סיפור אחר. סיפור אחר. מקהלה, היה לנו מורה מוזיקאי ממדרגה ראשונה. בא, נסע פעמיים, לפי הצורך אפילו ארבע פעמים בשבוע. בא ללמד והרכיב מקהלה. היה מאוד רגיש לזיוף, אפילו קל. עבר בשורה ופתאום הוא שמע משהו חריג. הוא תפס את הילד משה, הוא אמר, אתה מזייף, צא מכאן. זה פשוט מסכן זרק אותו. אחרי ששמע אשתי, לאה, את הסיפור, אז היא ניגשה ליעקב קנני והציע פתרון. מה הפתרון? תראה, אתה לא צריך להתרגז על הילד, אתה מגלה שמישהו מזייף, אז פשוט מאוד תבקש ממנו, תשיר בלב, ותניע את שפתיך. תזמורת בצורת, מה שנקרא. תניע את שפתיך, אבל אל תפגע במסכן, הוא רוצה להיות במקהלה, אולי במשך השנים. זה יותר חמור, התיאור של ישעיהו רוזנבלום הוא ממעיט מהחומרה. קריית מלאכי הוכרזה כמועצה מקומית, הייתי בכיתה ו'. הלכתי וכינסתי את כל המשפחה ואת כל השכנים. אני הייתי צריך להופיע לפני שר הפנים, ישראל בר יהודה, שבא לטקס הכרזת קריית מלאכי כמועצה מקומית. ועם ילבישה אותי חולצה לבנה ומכנסי חקי. ושבועות של חזרות לקראת ההופעה הזאת, ביום ההופעה, ביום הטקס, שעה לפני הטקס, המנצח אומר שאני מזייף וזרק אותי מהמקהלה. מאז אתה לא שר. מאז אני לא שר. אני רוצה להחזיר אותך לשנת 58. אתה מתחיל את לימודיך בכפר הנוער בן שמן. ואתה מציין את התחלת הלימודים האלה כאחד הפרקים החשובים ביותר בחיים שלך. אחד הפרקים המשפיעים ביותר, החוויות המעצבות ביותר שלי, זה היה בכפר הנוער בן שמן. שנתיים שאני סבור שהם היוו עבורי את המקפצה הגדולה ביותר, ואני חושב שאם אני צריך לשים אצבע איפה רכשתי את המנוף הגדול ביותר לדרך הציבורית שלי ולחיים בכלל, זה היה, אלה היו אותנו שתי שנות לימוד בכפר הנוער בן שמן. נמצא פה אחסן שהיה שותף שלך. נכון. בבן שמן, בחדר, ואתם הייתם שותפים, גם הייתה ביניכם שותפות גורל. בכלל, האופי המיוחד שהיה במשה כילד, זה מה שייחד אותנו ביחד, כי אני באתי מאיזה מקום נידח, שלא הרבה מהחברה קיבלו אותי כל כך קל. אצלו אני התקבלתי בתור ידיד. כנראה שהמוצא הראשון של שנינו, הוא מעדות מזרח, אני מכפר ערבי, יכול להיות שמשהו אחד בינינו וקשר את הקשר הזה הדוק עד היום. אני בתת הודעה היום חושב על זה שזה ככה. אז לא ידעתי. אנחנו התחברנו באופן מאוד מקרי ואהבנו בצורה לא נורמלית. עזרתי לו, עזר לי בכל מיני תחומים שהיינו צריכים. היה ממושמע מאוד, מאוד שקט, נעים, ועובדה שהוא איש מספר אחד היום בארץ. מר קצב, בזמן הלימודים שלך התחולל מאבק אימתנים בין שני ענקים, אלוויס וקליף. אתה השתייכת למחנה של אלוויס. מרחיק לכת, אני אהבתי מאוד את אלוויס כשאהבתי מאוד את קליף ריצ'רד, וזו הייתה חוויית נעורים. מדי יום היינו מתכנסים בשעה 6 לשמוע דש עם שיר בגלי צהל, ברדיו היחידי שהיה בקבוצה בכפר הנוער בן שמן. וכן, אלוויס פרסלי היה מאוד מאוד פופולרי, באופן טבעי, ואז הוא היה פופולרי ברחבי העולם כולו, ואנחנו כנערים בני 15 מאוד התלהבנו ממנו, כן. אז הנה, במיוחד בשבילך, מחרוזת של שירי אלוויס. אמיר פי גוטמן, בבקשה. Join, began to swim. You should have heard there's no culture. Let's sing, let's roll.
Everybody let's walk. Everybody in the hotel bar. Let's dance into the jailhouse rock. Dance into the jailhouse rock. Dance into the jailhouse rock. יפי גוטמן. אומרים לי שיש לי אוצר מילים טוב באנגלית, זה הודות לשירים האלה. כעבור שנתיים אתה מחליט לעזוב את בן שמן ולהמשיך את הלימודים שלך בבית ספר התיכון בבאר טוביה. תיכון של מפאי. בית ספר תיכון והתיישבות העובדת בבאר טוביה. שוב חוויה טובה, נעימה, שתרמה לי רבות. המעבר מכפר הנוער בן שמן לבאר טוביה עזר לי מאוד, כיוון שבכפר הנוער בן שמן לא היו מגיעים לתעודת בגרות, לבחינות בגרות. לעומת זאת, וזו לא הסיבה שבגללה עזבתי את בן שמן, לעומת זאת, באר טוביה אפשרה לי להגיע לבחינות בגרות, שסללה את הדרך לאוניברסיטה. אבל זה לא היה פשוט שם. היו קשיי התערות, פגשת את בני העשירים, היה לי טוב, לא היה לי קשה, היו לי חברים טובים, עד היום נשמר איתם קשר הדוק. נכון שכולם היו בני התיישבות העובדת, בני המושבים, התיישבות ותיקה בעיקרה, והכיתות היו מאוד מצומצמות, היינו 12 תלמידים, וקשר אישי חם. לא הרגשתי שום קושי, להפך, היחסים היו מאוד קרובים וחמים. יורם, אתה העסקת את משה הצעיר אצלך במשק, ואני מבין שלא ממש אהבת לעשות את זה בדרך כלל, חוץ מבמקרה הזה. ילד אחד, ולא בדיוק מר ישראל בשריריו, אומר, אני רוצה את הכסף בשביל ללמוד. אמרתי לו, בוא, אינה, באמת בשביל ללמוד? הוא אומר לי, כן, אני רוצה את הכסף בשביל ללמוד. יש לך עבודה. לקחתי אותו איתי, עבדתי במשק והסתובב סביבי תוך כדי שיחה, עודדתי אותו ברעיון של לימודים, אבל הוא בשלב מסוים אמר לי שהוא חושש שהוא יצטרך לעזוב את הלימודים כי הוא מתקשה באנגלית והוא לא מאמין שהוא יקבל תעודת בגרות. אני לקחתי את זה אולי אפילו יותר ברצינות ממנו. היה לי חבר טוב ששיחקתי איתו שח פעמיים, שלוש פעמים בשבוע, הרופא האזורי, ואשתו. בטי פרומר. הסברתי לבן פרומר ולבטי את העניין. ואמרתי, תראו, יש פה ילד חמוד, שקט, נעים הליכות. חבל. בואו נעשה משהו. בטי, קחי אותו, תעבירי אותו את הבגרות. אחת האהבות הגדולות שלך היא החליבה. אמרנו את זה כבר. יש משהו במגע הזה עם העטינים שעושה לך את זה? לא, מאז לא נגעתי בעטינים. אתה כן נגעת. בסין, בביקור ממלכתי לפני חודשיים. אתה יודע, בוא נזכר רגע בזה, בסדר? כן. גילה, the president, no to me. I didn't remember. לתוך המצלמה. איזה תענוג, תאמין לי. 40 שנה לא עשיתי את זה. אני רוצה להחזיר אותך לעוד תמונה בידורית מהתקופה ההיא. הגששים. אתה מאוד מאוד אוהב את הגששים, לאורך כל השנים. אני רואה שלושה מיקרופונים, אני מתחיל לצחוק. בין עתלית לבין חיפה, כלא 6 הוא שם נמצא. אם תרצה לראות אותי, בכלא 6 תמצא אותי. ויילי, ויילי, ויילי. אני לבד. סיגריות מקבלים 5, זה חביבי כלא 6. בכל זאת 120, מטבק של מזרונים. תצטרף. ויילי, ויילי, ויילי. קולות אלה שאינכם שומעים עתה, הינם של אסיר וסוהר מבית כלא ידוע כאן בארץ. לבטח שאלת את עצמך לא פעם, בעוברך ליד
אי שם, בדרכך לאי שם, בצומת עתלית. מהו הבניין המוזר שסביבו פזורים אוהלים? אם כן, זהו כמובן כלא שש הידוע. אנו נמצאים עתה באולם חדר האוכל של בית הכלא. לפנינו... שמוך חברים. שמך. שמי. שמי. אהרון, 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 כן, כן, מאה אחוז אהרון. אהרון, חשבתי פנחס. אהרון, כן, כן, אני סוהר 442093. כן, ושמך אתה. רפי הוא עציר 442092. כן. רפי. רפול, כן. רפי, ידוע לנו ששיר זה, שזה אתה שמענו, הוא פרי אתך. פרי גור, כן. מעניין, האם גם אתה, האם גם אתה, אהרון, מושך בעת הסופרים? תרגום. האם גם אתה כותב לפעמים? לא, בטח, מה לא? שאל אותך, שאל אותי, מה אתה חותב? בטח, אני חותב הרבה לפעמים. כל הזמן אני חותב. כל הזמן, אני חותב בקשות העברה. אני חותב על ההתנהגות הטובה של העשירים, וגם אם יש לפעמים תפעויות, אז אני חותב. מה יש? תפעויות. מה אתה חותב? אתה לא יודע מה זה תפעויות, אה? תקעני... זה הולכים מכות, זה התפעויות. זה התפרעויות. לא, אמרת, התפעויות. אתמול, למשל, היה התפעות רציני מאוד. דוד, זה חבר שלו, תעצבן בחדר אוכל על הרסף. זה, בכלל, זה משוגע, זה קבל קריזה. לקח את המסטיק, זרק אותו על הרסף, וחייתי שפך לו את כל השיניים. אז הוא קבל עברה לכל ארבע. והרסף קבל עברה לתל השומך. בשנת 1968 נרשם משה קצב ללימודי היסטוריה וכלכלה באוניברסיטה העברית בירושלים והיה לסטודנט הראשון מקריית מלאכי. במהלך הלימודים באוניברסיטה הוא מתחיל בפעילותו הפוליטית ונבחר ליושב ראש תא הסטודנטים של גח"ל. בגיל 24 מתמודד על ראשות מועצת קריית מלאכי וגובר על דוד אבודי במאבק סוער, אולי הסוער ביותר שידעה העיירה מאז הקמתה. אתה שימשת ראש המועצה במשך שלוש קדנציות, ובאותן שנים שינתה העיירה קריית מלאכי את פניה מן הקצה לקצה. כן, תודה לאל, הופיע שר האוצר ביגאל הורוביץ בכנסת, וציין את קריית מלאכי כעיר עם תקציב מאוזן, כעיר שנמצאת בתנופת פיתוח. ונדמה לי שאז קריית מלאכי הייתה מוקד של התעניינות של כמעט כל האוניברסיטאות בעשייה החינוכית, בהגירה, במאזן הגירה חיובי, בתקציב מאוזן. ושוב, זו הייתה אחת התקופות עבורי הפורחות והמשגשגות ביותר. בוא נזכר במשהו מהימים הסוערים ההם, אז בקריית מלאכי, בבקשה. אחוז המצביעים גבוה מאוד, ישנה אהדה רצינית, כל היישוב שמח, כולם משתפים פעולה, נקווה שנצליח. דוקטור סולימני, אתה היית אחד הפעילים המרכזיים שהעלו אותו לשלטון שם, קריית מלאכי. מבחינתי, המהפך הגדול התרחש כשמשה עשה כמעט את הבלתי אפשרי. זאת אומרת, באותם ימים מי שניהל את השלטון היו אנשים שהיו קשורים למפלגה זו או אחרת, או נבחרו בזכות הקשר שלהם לחמולה, ופתאום בא אדם צעיר, בגיל 24, ועושה כמעט את הבלתי אפשרי, ולא בזכות קשרים או שייכות פוליטית, לפחות אז, זה לא מה שאנחנו הבנו, אדם עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, עם נחישות
שהלהיבה את כל הצעירים, אני זוכר שאנחנו פשוט התלכדנו סביבו. שנת 77, שנת המהפך, אתה בן 32, ואתה נבחר לכנסת. נבחר לכנסת, מערכת בחירות שעוררה תדהמה בעולם כולו. הניצחון של מנחם בגין היה ניצחון היסטורי, והייתה לי הזכות להיות ברשימה במקום ריאלי מאוד, ורשימת גח על הכנסת. בוא נזכר. ישיבת הכנסת פתוחה. עכשיו אנחנו נגשים מחברי הכנסת ימסרו את הצהרת האימונים. החברים ימסרו את הצהרת האימונים ממקומותיהם, כאשר מזכיר הכנסת יקרא בשמותיהם על פי האלף-בית. מורדכי ציפורי. ליכוד, חבר הכנסת חדש. חיים קופמן. ליכוד, הצטרף לכנסת סמוך לסיום כהונתה. חיים קורפו. ליכוד, חבר הכנסת השמינית. משה קצב. ליכוד, חבר כנסת חדש. וביום הראשון שלך כבר מוטלת עליך משימה ממנחם בגין, זכרו לברכה, שאתה ראית בו אב רוחני. באה אליי מזכירת סיעת הליכוד ואומרת לי, ביום הראשון בכנסת, שמנחם בגין רוצה, הוא עדיין לא ראש ממשלה, הוא הולך להרכיב ממשלה. הוא מבקש שאתה תדבר בשם סיעת הליכוד במליאת הכנסת. עליתי לדוכן הנואמים, הכנתי נאום. במשך כל הנאום, הברכיים רעדו, והכל רעד, והנייר שתפסתי את הנאום רעד, ועברתי את המשוכה הזו בשלום. יחיאל קדישאי, יד ימינו של מנחם בגין, ראש לשכתו. מה אתה יכול לספר לנו על היחס של מר בגין אל חבר הכנסת הצעיר, משה קצב? למנחם בגין היו אמות מידה לקבוע או להתייחס אל מי שיש לו תכונות מסוימות. הייתי אומר, הדבר הראשון זה שכל ישר. לאדם צריך שיהיה שכל ישר. ובעיקר, עוד מעל לזה, אופי. המילה אדם, בן אדם, בעברית היא בן אדם, כולם בני אדם. ביידיש התרגום הוא למנץ', והמובן של מנץ' זה יותר מה שסתם בן אדם. זה בן אדם בן אדמי, בן אדם. אבל זו תכונה בעצם מולדת, תכונה שיש לאדם. קיפלינג חיבר את השיר איף, שאומר, שואף אל תכונות מסוימות. בגין הסתכל על בני אדם מזווית ראייה זאת, של אופי. אדם שהוא ישר, יש לו שכל ישר, מה שנקרא באנגלית common sense, אדם שהוא אוהב בני אדם. מר קצב, אחת מהשותפות שלך, שישבה איתך בכנסת, היא שולמית אלוני, ערב טוב שולמית. ערב טוב ומבורך. ואת הגעת לכאן למרות שיש ביניכם פער מבחינת חשיבה... לא פער, היא הסכמה. היא הסכמה. משה יש לו כמה דברים ששברו את ליבי. הדבר האחד, הוא אף פעם לא עשה מניפולציות, לא עם מניין הוא בא, לא שהוא היה במעברה, הוא אף פעם לא היה מסכן, פשוט תכונה לא יהודית, כי אנחנו תמיד קורבן אולטימטיבי. אנשים אצלנו הגיעו להיות שרים, והגיעו להיות עשירי ארץ, וכל הזמן נושאים את הפקלה שפעם אחת העליבו אותם כשהם עלו ארצה, ועשו להם DDT, מה שעשו לכולם דרך אגב, גם לבוסבוסים. ומעולם הוא לא השתמש בזה. דבר שני, אני חושבת שהוא בין המועטים אצלנו, הפרלמנטרים והשרים, ועכשיו כנשיא, שהטמיעו את המשמעות של דמוקרטיה. היינו שמי שחושב אחרת, מי שבאופוזיציה לך או להפך, איננו אויב. שיש חילוקי דעות, אבל אנחנו לא אויבים. שכולם רוצים למעשה את טובת המדינה, אלא חושבים אחרת שהיא תגיע. ולכן יש לך ויכוח ולא מערכת של מלחמה ושל שנאה, מפני שכולנו חיים באותו מקום. ולכן יש לו הקולגיאליות גם כאשר יש חילוקי דעות. ועכשיו כנשיא אני חושבת שהוא לא הפתעה לכולם, אבל הוא הפתעה לרוב הציבור ביכולת שלו להיות ממלכתי, לראות, להתייחס אל כולם נכון ולהיות חביב על כולם. להיות חביב על כולם. לשמוע מילים כאלה? עכשיו אני רוצה
ואני רוצה לומר לך עוד דבר אחד. משה סיפר על בן שמן, גם אני הרי הייתי בבן שמן. גם אני עזבתי בכיתה אחרי כיתה י' והלכתי לבית הכרם לגמור שם את לימודיי ולהמשיך בסמינר. אבל הדבר שהיה בבן שמן, ושאתה רמזת עליו אבל לא כל כך הגדרת אותו, זה החינוך למחויבות. חינוך למחויבות, לעבודה, לחברה. אתה היית אתה, היה כבוד גדול ליחיד, לאינדיבידואל, אבל אתה כאדם מבחין בין טוב לרע, ואתה, יש לך מחויבות. ורוב חניכי בן שמן נושאים את הדבר הזה. תראה את שמעון פרס, איך הוא מרגיש מחויבות, הוא אף רגע לא זז מהשלטון. שלומית אלוני, תודה. גם לא היה בן שמן. בשנות ה-70 שרה להקת הגשש החיוור שיר מחאה על חיי היום-יום שלנו כאן בארץ. אני שמח להזמין עכשיו את להקת פלפל אל חפלה לשיר את אף אחד לא קם, בבקשה. מרנן ורבנן, מוריי ורבותיי, קהל נכבד, מכיוון שנתכנסנו פה הערב באולם חגיגי זה, והימים ימי חשבון, והלילות לא באים בחשבון בכלל. רצינו לקבל כמה תשובות. איוה. מי שגומר בצורה עצמאית את החודש רק על המשכורת, שיקום. מי שנשבע כל לילה לאשתו כשהוא חוזר בארבע בבוקר, שהיא האישה היחידה בחייו ושאין לו למה לעונה אישה אחרת, שיקום. מי שאומר לכולם כל הזמן שטובים השניים מן האחד, אבל הוא אכול בלע, נשאר רווק מושבע, שיקום. מי שנופל ממטוס חד מנועי באמצע הלילה וחושב שרק אלוהים יכול להרים אותו, שיקום. יושב בשורה 12, כיסא 22 ומסתירים לו, שיקום. מי שקיבל צו קריאה חודשי ל-90 יום מילואים ונהיה עצוב כי זה לא הספיק לו, שיקום. מי שהולך לשוק עם 200 שקל וחוזר עם עודף, שיקום. מי שחושב שהמצב הכלכלי-ביטחוני לא יקבל איזה שינוי אקסקלוסיבי, סופי ושיטתי, ושלא ייסע, כמו שאומרים, גוי אל גוי חרב, בזוקה ואו, אפילו כל לחלוך אחר, והארץ הזו סוף סוף תשקוט, אם לא 40 שנה, אז 40 יום. אפילו על שבועיים היינו מתפשרים. וואלק אפילו על יומיים היינו מתפשרים. יומיים, שעה, שיקום. אף אחד לא קם, אף אחד לא קם, ובכל זאת מפה לשם לשולחן, עם ישראל חי, חי.
חיים. מר נתניהו, אתה פגשת לראשונה את משפחת קצב כשבאת לנחם את משה על מות אביו. אני רוצה להגיד לך שהפגישה הראשונה בינינו הייתה אמיתית, הייתה כשמשה בא כשר לבקר באום, ואני הייתי השגריר. חשבתי שהדבר הנכון זה לארח אותו, לקחתי אותו לתיאטרון, מה יש לעשות בניו יורק? אנחנו נכנסים לתיאטרון ומתיישבים, ואני מסתכל אחורה, ואני רואה שיושבים מאחורינו, שני הכיסאות ממש מאחורינו, שני ג'נטלמנים מוכרים לי. אחד קוראים לו ניזר חמדון, שגריר עיראק באום. והשני קראו לו טריק עזיז, שר החוץ העיראקי. אמרתי לו, משה, יש שני עיראקים שנושבים לנו בעורף, הם יושבים מאחורינו. טוב, עכשיו הם יושבים במקום אחר, אני מניח, אבל... זה לא אפשרנו לפתח בדיוק שיחה, כי אני לפחות הייתי מאוד נבוך, כי הם הכירו אותי, ומן הסתם גם הכירו את משה, והנה אנחנו... אתה לא יכול להחליף מילים, אתה זוכר את זה? זוכר היטב. אני לא הכרתי את טריק עזיז, אבל... אתה אמרת לי מי הוא, ולימים טריק עזיז עלה לי גדולה וגם נפל. נפל. מאותה גדולה. אבל נהננו מההצגה. מאוד. היה מחזה מוזיקלי יפה. ומה שקרה זה ש... בעצם הקשר בינינו נוצר באותה עת, ולמדתי להכיר את משה. למדתי להכיר משהו מאוד מיוחד. אני זוכר שמה שהרשים אותי, ועדיין מרשים אותי היום, זה שהפוליטיקה בדרך כלל היא מאוד מקשה, היא מקשיחה, היא מכה, היא מייצרת איזה קליפה של ציניות. ומשה, כמעט אפשר להגיד, חף מציניות. ותמתי מאן זה בא. זה מאוד מעניין. תמתי מאן זה בא. זה מעגן לי. וכשבאתי להלוויה של אביו, שאותו יצא לי להכיר לרגע אחד, ואז ראיתי את אמו. ראיתי את האמא. כשראיתי את האמא, ראיתי בן אדם, בן אדם שלם. והבנתי את התכונות האלה של האנושיות והרגישות. ובמידה מסוימת, ואני לא רוצה להפריז בזה, אבל אני אומר את זה על אמא שלך, אני לא אומר את זה עליך, משה, אנחנו פוליטיקאים. של טוהר. אתה יכול לדבר עליי, אני היחיד שמאמין לך. של טוהר. ותכירו אותה, היא עכשיו מצטנעת. אבל היא באמת אישה נפלאה, וזה, האימהות האלה הרימו אותה. דור אחר, זה דבר יוצא מהכלל. משה הוא קודם כל ציוני, אני חייב להגיד את זה פה. יש בו ציונות שאני חושב שבאה מסיפור חיים של משפחה שידעה מה זה, מקום אחר, מה זה להרגיש את הכמיהה לארץ ישראל, לעלות לארץ תשמע, שהיינו בבית, שרה ואני הלכנו, לקחנו את יאיר, בנינו הבכור, ובאנו לביתם של משה ושל גילה. יאיר היה ירושלמי קטן, היה תינוק. פעם ראשונה שהוא יצא מהכרך הירושלמי והוא גילה קר דשא, בווילה המפוארת של משה. כן, בית צנוע שנפלא. אבל כשאני רואה היום את הסרט של המעברה בקסטינה והמעבר לקריאת מלאכי, שזה הרי, מה זה, כמה מטרים, זה סיפור המדינה. ובמובן הזה משה ממצא את זה והוא לא נבחר לנשיא סתם. והוא לא משקף את זה סתם. כי בעצם יש פה סיפור חיים שמשקף את הכמיהה לציון, את העלייה לארץ ישראל, את הבנייה של הארץ, את המחויבות למדינה, לעם, לעתיד. אני חושב שבגלל זה הוא נשיא מצוין, אמיתי, חם. זה גם ציון טוב למדינה הזאת, שכך היא קלטה אנשים ושאפשר היה מהמעברה להגיע להיות נשיא. ככה שזה הציונות שלנו ושלו יחד. שילוב של המשפחה, האישיות שלו. והחברה שלנו שרצתה לקלוט.
ורוצה. למרות ה-DDT. משה קצב, אפשר לעשות עליך את הסרט הסנדק. אבל לא הסנדק הזה. יש לך קטע עם עניין הסנדקות. כמה תינוקות סנדקת עד היום? עשרות רבות, למעלה מ-50. למה אתה עושה את זה? תשמע, עבור, אני לא יודע איך המושג נתפס, אבל עבור משפחה שנולד להם תינוק, זה מסת נפש, נכון, אבל טקס ברית המילה הוא הטקס המרגש ביותר עבורם. הם מכבדים אותי בסנדקאות, אני רואה בזה זכות גדולה גם עבורי, ואני משתדל לענות בחיוב אם לוח הזמנים מאפשר את זה. אז בוא נראה כמה מהמעמדים האלה שבהם אתה סנדק. תביאו שניים, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים. תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו ארבעה או חמישה, תביאו שישה ילדים. תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב. יחיאל עמיתי, אתה היית דוברם של 11 שרי תחבורה, וגם הדובר שלו. השר העשירי. אתם נסעתם בשנת 91 למוסקבה, ונקלעתם לסערה גדולה. עדיין משטר קומוניסטי, ועדיין אין יחסים דיפלומטיים. נכון. וכפי שהשר אומר, אבל עדיין הגיע השר לביקור ממלכתי כאורח ממשלת ברית המועצות של שר התעופה פניאקוב, לשיחות ולהסכם תעופה שאכן נחתם. ב-91 היה גורבצ'וב כבר. גורבצ'וב היה. וההפיכה. וההפיכה, חכה, ההפיכה, עוד לא הייתה הפיכה. אנחנו ביום אחרון, ביום אחרון של שירותינו, שבביקור הממלכתי של שר התעבורה דאז משה קצב, אני מתעורר בשעת בוקר מוקדמת, ב-5 אני שומע רעש נוראי, ואני רץ לחלון ואני מסתכל, ואני רואה שיירות של טנקים, שאתה לא רואה לא את הקצב ולא את ההתחלה, נוסעים לתוך מרכז מוסקבה. אמרתי, צריך לצלצל לשר, אולי במקרה הוא ישן. איפה ישן? הוא כבר היה ער מזמן. הוא מספר לי שהוא קיבל שיחה מהשגריר אריה לוין, שסיפר לו שישנה הפיכה ברוסיה נגד הנשיא גורבצ'וב. ואז אתה מגשים בעצם חלום ילדות, להיות עיתונאי, רפורטר מהשטח. בדיוק. בואו נראה את זה. כתבנו דן סממה שוחח לפני שעה קלה בטלפון עם השר קצב, ושמע ממנו על התרשמויותיו. אי אפשר היה שלא להבחין בשתי מגמות חזקות סותרות זו את זו שנעות בעוצמה רבה מאוד. מצד אחד עוצמה רבה מאוד עם רצון חזק מאוד לשינויים, לפתיחות, לרפורמה, ומצד שני מגמה הפוכה של חשש גדול מאוד מהשינויים, ממה שהם יכולים להביא בתחום הכלכלי, החברתי, הצבאי, והכל יחד כנראה ש... הביא לתוצאה הבוקר שהייתה אולי צריכה להיות צפויה. משה קצב, הרפורטר. אני חייב לספר לכם משהו. המאבטח הצמוד ביקש, התחנן, שאני לא אצא הרחובות, שם מצב מסוכן. פחדתי לספר את הקטע הזה. ואני אמרתי, שמע, אירוע דרמה, מרכז הדרמה העולמית, מתחולט במוסקבה, אתה רוצה שאני אהיה סגור פה בחדר במלון? בוא נצא לרחובות. יצאנו לרחוב, טנקים, צבא, מתח, ואני פתאום רואה תור של אנשים, תאמין לי, למעלה מקילומטר. מאות רבות של אנשים ממתינים בתור. חשבתי שמשהו שקשור עם המהפכה, אנחנו מתקרבים לתור, אתה יודע למה הם חיכו? כדי לקנות מקדונלד אמריקאי. מרכז הדרמה העולמית, מהפכה מתחוללת, מה שעניין את המוסקבאי, איך לקנות מקדונלד, ולא עניינה אותו המהפכה. הסניף של מקדונלד נפתח בטוח. אז זה נפתח. בימים שהיינו שם. הלהיטות למוצר האמריקאי הייתה יותר גדולה ממהפכה שלטונית. משה קצב, בכל הרעיונות איתך אתה מבקש לשמוע שיר אחד ויחיד שחוזר כחוט השני, וזה השיר האהוב עליך ביותר. ואתה יודע לאיזה שיר אני מתכוון. בת הדייג. המקור, מרים אביגל שרה את השיר הזה, והערב הזה זמרת צעירה ומצליחה מאוד בימים האלה. קוראים לה מאיה בוסקילה,
והיא תשיר את בת הדייג, בבקשה. אני משה קצב. בן שמואל זיכרונו לברכה. בן שמואל זיכרונו לברכה. וגובהר תיבדל לחיים ארוכים קצב. וגובהר תיבדל לחיים ארוכים קצב. קצב. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל. ולחוקיה. ולחוקיה. ולמלא באמונה את תפקידי כנשיא המדינה. ולמלא באמונה את תפקידי כנשיא המדינה. יחי נשיא מדינת ישראל. יחי. ראובן ריבלין, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אתה אחד האחראים לכך שמר קצב נבחר לכס הנשיאות. אני הייתי אחד שנזדמן להם להשתתף במעשה ובמלאכה הגדולה. ומעשה שהיה כך היה. טלפן אליי כיושב ראש סיעת הליכוד ב-19 החברים. אריה גולן מהרדיו בשעה 6:30 בבוקר וביקש ממני להתראיין. אמרתי לו, אם נגזר עליי נתראיין, הרי פוליטיקאי קשה לו מאוד להתראיין בבוקר.
ואז הוא אומר לי, הוא מבשר לי, רנה, נשיא המדינה, עזר ויצמן, מתפטר. אמרתי, ובכן, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, אני מבין שיש מועמד אחד לנשיאות המדינה, הוא שמעון פרס, ואני מבין שסיעת הליכוד תתמוך בו. אמרתי לו, וכי למה? אמר, הרי אתם יכולים להעמיד איזה מישהו עם דמות היכולה להתמודד עם שמעון פרס לנשיא המדינה? לי היה ברור, כפי שאמרה שולמית אלוני, לי היה ברור כל הזמן מי הוא באמת מבחירי אנשינו בתור איש בן אדם. ואני אמרתי מיד, משה קצב. אני האמנתי בהחלט שבמסגרת של 120 חברי הכנסת אין בכלל בעיה להעביר את משה, חשבתי כך. הסתובבתי בביתי בחשש מה, משום שהגיעו טלפונים מדוע לא הם, אבל אני בשעה 9 קיבלתי את הטלפון שממנו חששתי יותר מכל. הטלפון על הקו היה חבר סיעתי, משה קצב. והוא אמר לי, כנראה שבקריית מלאכי זה היו ימי חופש, שהיו, לא עוררו כל כך מוקדם בבוקר את האנשים. והוא אמר לי, מורלי, יושב ראש סיעתי, רובי חברי, האם אתה היום בבוקר הודעת שאני מועמד מטעם הליכוד להיות נשיא המדינה? אמרת לו, משה, תראה, אני אמרתי כך משום שקודם כל התקילו אותי, בית אני באמת חושב שהלוואי והיית, אבל אני יודע שאתה רוצה אולי להיות ראש ממשלה או עתידך הפוליטי לפניך, אז אם אני אמרתי דבר שהוא בכורח הנסיבות, הייתי מחויב לומר אותה, אנא אמור לי ואני אעשה דבר אחר, אולי אני הודיע איזושהי הודעה אחרת. הוא אומר, לא, לא, תמשיך, תמשיך. אחד המתנגדים מגלים לבחירה שלך היה אורי אבנרי, שיושב איתנו כאן, נכון? בהחלט. אני הייתי עם משה קצב בכנסת, שנתיים יחד. אני יפעתי איתו בוויכוחים פומביים, ואני ידעתי שהוא איש ימין אמיתי, איש בעל דעות ימניות, כמעט בקצה השני מהצד שלי. ולכן אני חושב שאילו הייתי חבר כנסת אז, לא הייתי מצביע בעדו, אבל אני אמרתי לו בהזדמנות מסוימת, אילו היום הייתי צריך להצביע בעדו, הייתי מצביע בעדו. מה גרם אצלך למהפך? בחשיבה, ב... אני פשוט ראיתי את הנשיא במילוי תפקידו. הוא מלא את התפקיד בדיוק כפי שאני חושב שנשיא המדינה צריך למלא אותו. ואני רוצה לומר פה משהו שאולי לא כולם יסכימו. אנחנו לא כל כך מדברים היום הרבה על הצד המזרחי של הנשיא הזה. אני חושב שהתכונה הזאת של סובלנות היא בעצם תכונת היסוד של היהדות המזרחית. לפני כמה חודשים אני חגגתי את יום הולדתי ה-80, ובבוקר הופתעתי. בבוקר הופתעתי שקיבלתי צלצול מנשיא המדינה, נשיא מדינת ישראל. שמחתי מאוד, התרגשתי מאוד. רבע שעה אחרי זה קיבלתי צלצול מנשיא אחר, נשיא מדינת פלסטין, והוא בירך אותי, ואני חשבתי, אז עבר לי בראש מחשבה, אילו יכולתי להושיב את שני האנשים האלה ביחד, את משה קצב ואת יאסר ערפאת, אני בטוח שהיה קורה משהו. הייתה נוצרת כימיה, ואני חושב שבכיוון שהסכסוך בינינו בין הפלסטינים, לדעתי, 80% זה רגש ו-20% זה היגיון ודברים מעשיים, אני חושב שמשה קצב יכול היה להביא תועלת רבה מאוד. אני מקווה שמשה קצב ימלא תפקיד בכיוון הזה. יש עוד נשיא במדינת ישראל שאיתו אתה מתרועע וגם מתייעץ וגם עובד. אני מדבר על נשיא בית המשפט העליון, אהרן ברק. הוא ביקש לומר לך דברים הערב הזה. תודה. הנשיא עומד בראש המדינה. הוא משקף את האחדות הלאומית ומסמל את הריבונות. את התפיסות האלה של מוסד הנשיאות מגשים הנשיא משה קצב יום-יום. בכל התנהגותו הוא מבקש להביא לאחדות בין בני העם הזה, לגשר בין הפערים החברתיים,
להבטיח שוויון לכל אזרח בישראל, בין יהודי לערבי, בין איש לאישה, בין חופשי לחרד, בין עשיר לעני, בין אנשים עם מוגבלויות לבין אנשים ללא מוגבלויות. אף שנשיא הוא לנו, אין בו כל התנסות. אף שמורם הוא מעם, וכל מעשיו ובהתנהגותו הוא חלק מעם. וכן בניחוחות, מתוך אהבת ישראל ואהבת האדם, ומתוך הכרה בערכו של כל אדם ואדם, ומתוך הכרה במסורת שלנו, הוא מגשים את תפקידו. כידוע, כוחו של הנשיא אינו בריבוי סמכויותיו. כוחו הוא בהשפעתו המוסרית. בדוגמה האישית שהוא נותן, וברוח הארדות והסובלנות שהוא נוסך בעם. את כל אלה מקרין הנשיא קצב יום יום במילוי תפקידו. אין כמוהו לגשר בין ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית וכמדינה דמוקרטית. ברוך יהיה. עוד אומן שביקש להופיע בערב הזה הוא אלי יצפן, אבל הוא מקליט היום את התוכנית שלו, ולכן אנחנו נפנה אליו דרך המצלמה. ערב טוב לאלי יצפן. ערב טוב ולכל הקהל שם. ספר על הקשר שלך עם הנשיא. טוב, תראה, את קצב אני מכיר בהיותו שר, ואני מכיר אותו, אני פעם אחת באחת מההופעות של מאיר סוויסה ושלי, אני פגשתי אותו בקהל, ככה במבט עיניים חטוף, אבל אחר מכן פגשתי את הנשיא בבית הנשיא בירושלים. שוחחנו על עיני היום, המדינה, על הצרות והבעיות, והתרשמתי שלנשיא אכפת מאוד, והוא כואב ומודאג מהבעיות הקשות בהם נתקלים לא מעט מאזרחי ישראל בתקופה הזאת. איזה עצה היית נותן לנשיא קצב כשהוא צופה בתוכנית סאטירה על עצמו? אני חייב לומר שתמיד שואלים אותי את השאלה הזאת על דמויות אחרות שמגולמות בתוכנית שלנו. אני ממליץ לנשיא קצב ולכל אחד שמגולם באחת מתוכניות הבידור, דמותו הפוליטית, לקחת את זה ברוח טובה. לאף שחקן או כותב סאטירה, אין דבר אישי נגדו, נגד כל אחת מהדמויות הציבוריות. הן נמצאות במרכז העשייה הפוליטית והציבורית, לכן גם הן במרכז תשומת הלב. צריך לקחת את הסאטירה בחיוך, בכיף, אף אחד לא רוצה לעקוץ או להרע. וכפי שאמר טולסטוי, שהוא אח של סבתא שלי, מוזלי, אם אתה לא שם, אתה לא קיים. או כמו שאומרים בפרסית, יפייחומן מעצב נכה, מהפובר מהחוש שף סמינם החוז'מיון. אני רוצה לאחל לנשיא הצלחה בהמשך תפקידו, שאזרחי ישראל החלשים ימשיכו להיות נר לרגליו. אני מאחל לו ולרעייתו ולביתו בריאות, אריכות ימים ושנות חיים, והמשך בילוי נעים. תודה רבה לכם. אלי יצפן, תודה רבה. סמי מיכאל, אתה רואה בבחירתו של מר קצב לנשיא מדינת ישראל עשיית צדק היסטורי ממש. הצדק ההיסטורי הוא נובע מכך, כשראיתי את הנשיא שלנו הורסים לו את בפריז את השטיח האדום, בעיני רוחי ראיתי שצועדים בעקבותיו עשרות אלפים יושבי מעברות, ללא חשמל, ללא מים זורמים, ללא תנאים סניטריים, ללא אפשרות ותקווה לצאת מהיוון שדשדשו בו אז, צעדו בעקבות הנשיא שלנו, אותם אנשים שלא הצליחו ולא הגיעו. כי לצאת מהמצב שהיה קיים אז, בשנות ה-50, דמוקרטיה לא מספיקה. אפילו גם אימא חמה לא מספיקה. רק ליחידי סגולה, הייתי אומר, היו צריכים שש כנפיים לאחד כדי לתרומם למעמד שהגיע אליו הנשיא שלנו. אני פגשתי אותו במקרה בשבוע הספר העברי לפני שנתיים וחצי, והיה תמיד מנהג שסופרים באים ללשכת הנשיא לקראת שבוע הספר, ואז הזמין אותי לפגישה בארבע עיניים בלשכה שלו, והלכתי לשם. אני עברתי רק את הסף של הלשכה שלו, ושכחתי מי הנשיא, מי האזרח הפשוט. ראיתי אח צעיר ממני בכמה שנים, מסתכל בגובה העיניים, וכולו יושר. דיברת על חום, אבל גם עם ראש.
התחושה שלי שבאמת לא רק המעמד שהגיע אליו מכבד אותו, אבל הוא מכבד את המעמד. בעצם האישיות המדהימה שלו. כן. ובתוך סדר היום העמוס שלך, אתה מצליח להכניס גם כדורסל, מר קצב. אנחנו לפני כמה ימים ביקרנו בלשכה שלך ובבית הנשיא. בוא נראה. אתם משחקים עם הנשיא, זה לא מפחיד קצת? אתה נותן לו כאפה, חסימה, הוא יפטר אותך. לא, משחקים, ספורט זה ספורט, יש פאולים, יש הכל. חופשי? אבל הכל, באהבה. מנסים לא לעשות פאולים על הנשיא. איזה קבוצה אתה אוהד? לנשיא אסור לומר את זה. כן, אבל שמעתי שאשתך אוהדת כדורגל. נכון. היא היועצת של הנשיא לענייני ספורט. עם נשיא ששוקולע שלושה סלים כאלה. טוב, אה? אין מה להגיד, יכול להיות גם ראש ממשלה והכל. שלושה סלים. זה כל יום הדבר הזה? לא, משתדל אחת לשבוע. שמור על הכושר. אחת האהבות הגדולות שלך, מר קצב, היא התיאטרון. אתה רואה הרבה מאוד הצגות תיאטרון, ראית, כשהיה לך זמן, הרבה יותר, כמובן. בטרם כניסתי לבית הנשיא ראיתי יותר, אבל משתדל גם בתקופה הזאת לראות. נמצאת פה בחירת השחקניות של ישראל, אפשר לומר, בהחלט. אורנה פורת, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני חייב לציין שמר קצב ביקש לראות אותך כאן הערב ולשוחח איתך. ואני מבין שאתם נפגשתם לפני הרבה מאוד שנים, בפגישה מאוד מרגשת. נכון. כשהקמתי את תיאטרון הילדים והנוער, נסעתי ממקום למקום כדי לשכנע מורים, מנהלי תיאטרון וראשי עיר וכן הלאה, שביקור בתיאטרון לילדים הוא יכול להיות משהו ש... נותן להם יותר מאשר שיעור בעברית ואו חשבון. והיה די קשה, עד שהגעתי לקריית מלאכי, ישב שם איש יפה, עם חיוך נחמד, עם עיניים טובות, בהקשבה מלאה, בהבנה, בסימפתיה, שאפשר לי לומר בכמה משפטים מה אני רוצה, והוא הסכים מיד. ומאז אני אוהבת את האיש הזה. ואני עוקבת אחריו, בהרצה ואהדה ואהבה שאני חושבת שהיא שייכת לכל העם, שאתה לא השתנית, שאתה וגילה ממשיכים בצניעות, בלי התנשאות להיות נשיא. וזה כמובן מתנת אלוה וגם החלטה אנושית פרטית שלך, ולכן אני אוהבת אותך. אורנה פורת, גם שחקנית תיאטרון וגם מתנהגת התנהגות אמיתית, אנושית, שהיא כובשת לבבות בהופעות שלה לבמה, וכמובן שהסיפור האישי שלה הוא סיפור מופלא שכל אזרח ישראלי צריך להצדיע לה על הדרך שהיא עברה, ואני חושב שהיא זוכה לתהילה ברחבי העולם כולו. אחת הפעולות הייחודיות והמרגשות שלך הייתה עזרה לזוגות חשוכי ילדים, להביא ילדים מרומניה. אתה פנית לנשיא רומניה על מנת שיפשיר החלטה של הממשלה הרומנית שלא לאפשר אימוץ של ילדים רומנים. אתה זוכר את זה? כן, נפגשתי עם ראש ממשלת רומניה בביקור שלו בארץ. ביקשתי ממנו שיסיר את המכשולים ואת הצווים האדמיניסטרטיביים שמעכבים את מסירת ילדים מרומניה לאימוץ בישראל. בתוך תקופה קצרה הוא מילה אחר בקשתי. אני רוצה להזמין לכאן את דורון וסיגלית שוורץ, זוג שעזרת לו רבות בנושא אימוץ הבת שלהם, והוא נהם שם. שלום.
אנחנו לא נפגשנו מעולם. נכון. נכון? אמת. כן. דורון, ספר את הסיפור. המקום היחיד שמצאתי אוזן קשבת ולב מבין, זה היה בבית הנשיא. כשמכל המשרדים זרקו אותי מפקידים, מפקיד זה לשני, כתבתי מכתב לכבוד הנשיא קצב. ותוך שעתיים קיבלתי טלפון מהעוזר המדיני. ומאותו רגע הרגשתי עשייה. בניגוד מוחלט לדפוסים שגדלתי עליהם, שבית הנשיא זה מוסד סמלי, אני הרגשתי עשייה, לא רק עשייה. והיום, מי נמצאת איתנו כאן? תגידי. גילי. איך קוראים לך? גילי. גילי, שלום. איזה אושר, אה? אורנה, אני רואה שאת נורא נרגשת. אני אימצתי שני ילדים, אני יודעת מה זה. אז לכן אני אוהבת לבכות, קודם כל. זה משחרר אותי, זה מקלחת פנימית. מוציאה לי את כל הרעל שאני קולטת במשך היום. אז זה טוב. ויחד עם זאת אני שמחה שהצלחתם. עם כזאת יפה, נהדרת. גם לי יש שניים נהדרים. מר קצב, הביקור הראשון שלך בירושלים היה במסגרת ביקור של ילדי מעברות במשכן נשיא המדינה אז, יצחק בן צבי. אתה זוכר את זה? כן, היה מפעל הספריות לילדי מעברות, שבראשם דאר רחל ינאית בן צבי, רעיית הנשיא. והזמינו לבית הנשיא בירושלים את הילדים במעברות שקראו הכי הרבה ספרים. אז אני נמניתי על אלה שקראו הכי הרבה ספרים. ממעברת קסטינה, והוזמנתי לירושלים, זה היה ביקורי הראשון בירושלים בצריף. רחל ינאית ערכה אותנו, ויצחק בן צבי הנשיא התפנה מעיסוקיו, יצא אלינו. זו שוב הייתה חוויה לקבל את הלטיפה ואת החיבוק, גם מרחל וגם מיצחק. יצחק בן צבי בהחלט עבורי מודל של האופן שבו אני צריך למלא תפקידי. והיום העיר ירושלים מבקשת להעניק לך עוד הוקרה, אות אהבה מיוחד. אני שמח להזמין לכאן את יגאל עמדי, ממלא מקום ראש עיריית ירושלים. בבקשה. יכול לפתוח? מתנות צריך לפתוח עם חיוך רחב. לנשיא המדינה, משה קצב, בהוקרה והרבה חיבה מהעיר ירושלים, מרכז העולם. תודה. רגע, רק לאתי. אתי פה. יזהר כהן יבוא עכשיו, יעלה וישיר שיר על ירושלים, מיוחד לכבודך. אהובתי על מגדלייך הגבוהים פרוסה אדרת השקיעה סמוקת שוליים קשה קשה שלא להיות בך נביאים או לפחות משוררים ירושלים אך בין חוזייך שראו בך נואשות את המלכות ואת הדם ואת החרב אני רוצה להיות הילד הראשון שיתעורר בירושלים האחרת ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום ספר לשוטרים ומול אותה גבעת תחמושת דם ועצב
את כל פצעי החפירות כמו בתפרים חובש הזמן ותחבושות גירות של עשב ובשווקי הצירונים נצחק על חוב עברית שרודה כזאת וערבית ניחרת שעתיד על החשבון פורח חוב במפרעה לירושלים האחרת ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום הכותל החמות משננות אחרי אלפי פתקים של צער את מאופן של היונים על החומות עם המחר המתהלך בך צעד צעד ומול מגדל דוד שווים האוהבים ימין משה ואבו טור עד עד וחרש פשוט תשטוף בך אשכולות של כוכבים אז לילה טוב לירושלים האחרת ירושלים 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 של שלום ירושלים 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 של שלום שלום קצב, כמעט לסיום התיישבה כאן האישה שאיתך שמלווה אותך בעצם משנת 67, אז הכרתם. איך הכרתם בעצם? הוא היה נשיא של לשכת צעירי בני ברית. כבר אז הוא היה נשיא. בקריאת מלאכי, כן. ואני עבדתי כמזכירה בלשכת בני ברית בתל אביב. והוא בא לבני ברית, ואז אני אמרתי לו, המשפט הראשון, זה אתה הנשיא החדש שלי. של לשכב נבוד בקריאת מלאכי, ואחרי תקופת מה, התחלנו לצאת. את באת למשפחה פולנית דתית. איך הגיבה המשפחה שלך לשידוך, להיכרות עם הצעיר מקריאת מלאכי? האמת שאמא באמת פחדה קצת. בחור מקריאת מלאכי. פעם ראשונה עם גלרית. אבל עם השנים הראתה שקורה. ספרי, ספרי, אף אחד לא שומע. מה עוד אמרו על האתגרים? אתה הרגשת איזה סוג של... לא, אני פעם ראשונה, אני חייב לומר לך. זרות? לא. הרגשתי טוב מאוד במשפחה של גילה. קיבלו אותי בהרבה חום, הרבה אהבה. ובמשך השנים היחסים באופן טבעי גם התעדכו יותר. אני אז הייתי סטודנט כשהכרתי את גילה, ונכון, הייתי מנסה לנצל כל רגע פנוי כדי להיות יחד איתה. היא באה מבית דתי, אני אז הייתי מאוד חילוני, חילוני גמור, והיא הייתה דתייה גמורה. והיא הצליחה במשך השנים להשפיע עליי גם להתקרב לדת, אתה רואה. אבל לא הצלחת להשפיע עליו להתקרב לבת עמי המטבח הפולני. בהתחלה הוא היה אוכל גפילטה פיש קצת, אבל לא מתוק. אמא שלי הייתה עושה את זה מתובל יותר וכך אני אוהב. אבל עם השנים עמדתי לבשל אוכל פרסי, ועכשיו שבתות קדוש אוכל פרסי. גילה, ספרי עליו כאבא. איזה מין אבא, משה? משה היה בדרך רוב השבוע בירושלים, למרות שהוא היה חוזר כל לילה הביתה, אבל הוא היה מגיע בשעות מאוחרות למדי. אבל כל הזמן היינו בקשר טלפונים, כל הזמן הוא היה מתעניין בילדים. שישי שבת היה קודש לילדים, חגים היה קודש לילדים. לא היינו יוצאים אף פעם לחופשות או לסוף שבוע בלי הילדים. תמיד עם הילדים.
חושבת שהחופש הוא הכי אהב, זה היה כשהיינו נוסעים לטבריה, לחוף פרטי של חבר, ושם היינו רק אנחנו, וזה ממש היה שיא הכיף שלו. אני לא נשארתי אף לילה, הייתי 24 שנים בכנסת, 15 שנים בממשלה, אף לילה לא נשארתי לישון בבית מלון בירושלים, מדי לילה, גם אם הישיבות הסתיימו ב-4-5 לפנות בוקר, או בממשלה או בכנסת, הייתי נוסע לקריית מלאכי הביתה. חשבתי שלפחות הבקרים אני צריך להיות עם המשפחה. מר משה קצב, עברנו כאן את כל החיים שלך הערב הזה, ומילות הסיכום הם שלך. ראשית, אני מודה לכם על החוויה שהענקתם לי הלילה. הבית, אני גאה בוודאי, זכיתי זכות גדולה בכהונה הרמה שאני ממלא. אבל תרשה לי לומר שתעודת הכבוד היא בראש ובראשונה לדמוקרטיה הישראלית. פעם ראשונה נבחר לכהונת נשיא המדינה אדם שעלה לארץ לאחר קום המדינה, אדם שנולד בארץ מוסלמית ואדם שגדל במעברה. והעובדה שהדמוקרטיה הישראלית אפשרה, חרף כל הביקורת שיש לנו עליה, חרף כל הקשיים, אפשרה לאותו ילד לנוע שלב אחר שלב, לטפס מעלה-מעלה, להגיע לכהונה רמה ביותר, זה מעיד על חוסנה של הדמוקרטיה, על התוהר של הדמוקרטיה הישראלית, ומגיע תעודת כבוד לדמוקרטיה הישראלית שאפשרה לילד כזה לטפס לכהונה רמה. הנשיא משה קצב, תודה רבה לך. ממש לסיום. מאז שהם שרו את ילדי חורף 73, להקת חינוך מיוחד של צה"ל, שבת אחת מהלהקות הצבאיות המובילות. הערב הזה, הלהקה הזאת שרה לך מחרוזת של שירים אופטימיים. נתגבר, עוד נגיע לחוף הזוהר, נתגבר, נתגבר.